גביש. קוויטו. יוסי שפחון עם הכדור לרמת השרון. אלימלך מנסה ללכת קדימה, שפחון מנקה. ליפקה. מאיו. שקלים. אל קסלאסי. בן רב עם הכדור, צ'אם עמדו עם הראש, מחפש את גיל יצחק, עדיין גיל יצחק עם הכדור. הנה ג'קול.
אוסטווין מעלה את הכדור לתוך הרחבה, בן רב יוצא וקולט. שולח את הכדור קדימה. אלקסלאסי עם הרחקה לא מספיק טובה. הכדור בסופו של דבר של רמת השרון, זהו קובי מוסה. עכשיו את הכדור לבדש. תודה רבה, בוא נשבע דקות של כדורגל בנס ציונה, קרב תחתית, עדיין 0-0, מכבי שעריים מול רמת השרון, אנחנו עם ההתקפה של רמת השרון, ניסיון לעלות את הכדור, והכדור מוחק לחוץ, רמת השרון, והכל לבן, תוקפת את השער שמימין, גולן אלקסלאסי הוא השוער, שחקני השדה, מוסה טואף, מאיו שקלים, ליפקה, סולומון, בדש, אוסטווין, שפחון ומליקה, מכבי שעריים בהכל שחור, בן רעבו השוער, שחקני השדה, צ'קול, בן סימון, מוניס, גביש, טוויטו, בוטבול, אלימלך, רנקביץ', יצחק וממדו, שופט את המשחק הזה, שימון אלקבץ, ואנחנו עם ניסיון התקפה של רמת השרון, אולי תסיק קרן, מה אומר הכוון, הכדור לא יצא, עדיין התקפה של רמת השרון, אבל הנה שערה היא מצליחה להיחלץ, והיא תנסה ללכת קדימה עם אילון אלימלך, אבל הוא מאבד את הכדור, הכדור אצל סולומון, מנסה לתווך מרחוק, הכדור שלו ליד העמוד. הכדור שלו ליד העמוד, ואנחנו עדיין ב-0-0, חייב להגיד בוני, מאוד מאוד מתוח כאן, הסתובבתי לפני שריקת הפתיחה בין חדרי ההלבשה, גם בצד של רמת השרון, גם בצד של מכבי שעריים, כמו שאמרתי, שתי קבוצות שכיוונו הרבה יותר גבוה, ומוצאות את עצמן, סוגרות את הטבלה בליגה הלאומית. גביש, בוטבול, שקלים, אילון אלימלך עם הכדור, 77 על הגב בשחור, טוב מאוד ימין אלה צ'קול, התקפה טובה של מכבי שעריים. צ'קול לא מצליח לעבור את אמירן שקלים. אלי מלך, כדור טוב לצ'אמה מדו. מוניס מאבד את הכדור באזור המסוכן לאוסטווינד. רמת השרון הולכת קדימה.
אין לה יותר מדי כלים בחלק הקדמי. שוב אוסטווין עם הכדור, מצרף עכשיו את בדש. יש לו רגל שמאל טובה, אבל עד שהוא מחליט אם הוא בועט או לא, ההגנה של שעריים מחלצת. מעמדו. גלים, מוצא את אוסטווינד. מליקה, כדור טוב ימינה. זהו בדש. כדור עומק טוב. ניסיון של מליקה ללכת לעומק. כדור מורחק. ניסיון לשלוח קדימה את שם המדו. טועף איתו במאוץ. עדיין שם המדו חודר הרחבה. יכול לתת את הכדור. נותן אותו לא טוב. קובי מוסה. גביש ראשון בראש. צ'קול. גיל יצחק. רנקביץ'.
כדור חופשי לזכותה של מכבי שעריים, הכדור לרחבה, מה אומר אל קבץ? אין כדור עונשין מ-11 מטרים. הכדור עולה לתוך הרחבה. לא. גביש זורק את עצמו. לא הרבה האמת בוני, בינתיים אצלנו 0-0, משחק חלש שמסביר למה שתי הקבוצות הללו נועלות את טבלת הליגה הלאומית. שעריים מנסה אולי קצת יותר להניע כדור, אבל היא גם חסרה המון איכות, בעיקר בחלק הקדמי, מנסה לצאת בצורה מסודרת קדימה, אבל עם עמדו וגיל יצחק זה מעט מדי מול הצפיפות של רמת השרון. הנה קובי מוסה עם ההתקפה של רמת השרון, שמתחילה מאחור, סולומון, הקשר האחורי של הקבוצה, משאיר את הכדור בנגיעה למאיו, מאיו שמאלה עד לאמירן שקלים. אמירן שקלים עם הכדור. מוצא עכשיו עם הגב לשער, סיבוב טוב של שפחון, יש עבירה. יוסי שפחון הוותיק והטוב. והכדור יהיה כדור חופשי לזכותה של רמת השרון. מצד שמאל, מבחינת רמת השרון, מי שאמורים לתת את הטון, אוסטווין שירד מליגת העל, שפחון, קובי מוסה. אבל רמת השרון בדקות הראשונות לא טובה. לא ששעריים הרבה יותר טובה, אבל שעריים מעט יותר טובה. מרמת השרון, אוסטווין ליד הכדור החופשי הזה, כאשר הלבנים של שבו עושים את דרכם אל תוך הרחבת 16 מטרים של מכבי שעריים. שיהיה גם אצלי. הכדור של בדש משאיר אותו אחורה לסולומון. התקפה עדיין של רמת השרון. ממך תמיד יפה, מוסה מנסה להעלות את הכדור. הכדור לא מדויק ועכשיו נראה את שעריים כמה מהר היא יכולה לצאת קדימה. עם ממדו הסנגלי, משאיר את הכדור אחורה לטוויטו. הנה ההרחקה של מוניס. ינסה להגיע שוב ממדו, אבל הוא לבד. הוא וגיל יצחק מול ההגנה של רמת השרון. זה לא ממש איום. הניסיון עכשיו של רמת השרון לצאת קדימה, אבל גם היא מאבדת את הכדור. זהו מליקה דרך אגב, רואי מליקה, הבן של מאיר מליקה. חלוץ העבר של מכבי תל אביב, היום ב-11 של חיים שבו ברמת השרון. ניסיון עכשיו לשלוח קדימה, יש נבדל, הדגל לא עלה, אבל הכדור בידיים של שוערה של רמת השרון, זהו אל קסלאסי. רמת השרון מנסה לצאת קדימה עם טואף, הכדור ימינה, מוסה מקבל את הכדור, עכשיו זהו בדש. הנה חוק היתרון, הכדור לאוסטווין, אין עבירה. גביש מאבד את הכדור עכשיו. הניסיון של רמת השרון נחטוף את הכדור, אבל בוטבול מתקן. איבוד כדור, הנה צ'קול הולך קדימה, יש עבירה? לא, אין עבירה. מוסה. בדש. ליפקה. שקלים. רע מאוד. ההרחקה לא טובה. מוסה מנסה לבעוט.
בדש, ליפקה, שבחון, ליפקה זוכה בכדור, שקלים, יוסי שפרון עם הכדור החופשי לזכותה של רמת השרון. 22 דקות של כדורגל, 0-0 כאן בנס ציונה. שפרון מעלה את הכדור, לא טוב, לא עובר קו הגנה ראשון. ממדו, טוב מאוד ימינה לצ'קול, רנקביץ', שוב ממדו, עדיין שם ממדו, מעלה את הכדור, כדור מורחק, מוניס בראש, מנסה להגיע אלי מלך, שקלים, גביש ראשון, צ'קול. רנקביץ'. שבחון. סולומון הולך קדימה, משאיר את הכדור למליקה, אוסטווינד, עד מוסה בצד ימין, התקפה של רמת השרון, בדש, ענת כדור טובה של רמת השרון, סולומון, משאיר את הכדור לליפקה, יכול לבעוט, עדיין ליפקה, אוסטווינד,
טואף, מוסה, סולומון, ליפקה, סולומון, קובי מוסה, עיבוד כדור של טוויטו באזור המסוכן, מליקה, לא טוב. טוויטו עם ההתקפה של מכבי שעריים, גיל יצחק, ונקביץ', אילון אלי מלך עם הכדור, צ'קול, עובר יפה, מעלה את הכדור לצד השני, גיל יצחק מנסה לנגוח, קרן, אצלנו כדור קרן לזכותה של מכבי שעריים, מצד שמאל עם רגל ימין, זהו רנקביץ', נמוך הקומה, ייקח את כדור הקרן הזה לטובת מכבי שעריים, הרבה מאוד שחקנים בתוך הרחבה של אלקסלאסי, השופט המרכזי אלקבץ, מטרה עכשיו בשחקני ההגנה של רמת השרון לא לתפוס, ועוד רגע אנחנו נהיה עם כדור הקרן הזה, אולי ממצב נייח יבוא לנו שער, כי במשחק רגיל כמעט ולא ראינו הזדמנויות ליד שני השערים, שני השוערים עד עכשיו חסרי עבודה לחלוטין. הנה כדור הקרן של רנקביץ', עולה טוב, ניסיון נגיחה, הכדור ליד העמוד, מצב מסוכן מאוד, וזהו גביש הבלם, גביש הבלם מגיע לפינה הקרובה ונוגח, ואתה עדין, ואתה עדין. שער
שיעזוב את האיכות של הכדורגל, אני מצפה לראות טירוף, אני מצפה לראות אפילו צהובים אם צריך, נשמה, לב. אין את הדברים האלה, שתי הקבוצות מבחינת איכות, לא במשחק ו... בדיוק. כדור ארוך. קובי מוסה. איבוד כדור של רמת השרון באזור המסוכן, וזהו גיל יצחק. ממדו ברחבה לבד, מה עושה גיל יצחק? חודר לרחבה, לא טוב. הכדור עדיין בתחומי המגרש, הנה עולה לתוך הרחבה. מוניס, אילון אלי מלך, בוטבול. אוסטווינץ' הולך את הכדור קדימה, הדגל למטה. גיל יצחק עם סיבוב טוב, אין עבירה. אח שלי, אתה רוצה איזה? אדוויל? כן. כדור חופשי לזכותה של מכבי שעריים. יופי של תרגיל, הכדור לצ'קול. צ'קול מעלה את הכדור, והכדור בחוץ! איזו החמצה של אילון אלי מלך! היה חייב לעשות מזה שער, או לפרגן. תרגיל יפה של מכבי שעריים. הכדור לצ'קול. צ'קול מעלה אותו בצורה יוצאת מן הכלל. ואילון אלימלך איכשהו מצליח לנגוח החוצה. גיל יצחק. הכדור לטוויטו. הכדור פוגע בשופט אל קבץ, גיל יצחק. פעם שנייה בשופט, רנקביץ'. הכדור לצ'קול בצד ימין, יכול לעלות אותו, זה מה שהוא עושה, ניסיון נגיחה. שוב אילון אלי מלך, הכדור ליד העמוד.
סולומון. אמירן שקלים. שוב סולומון. לכדור של אמירן שקלים. משאיר אותו לשפחון, אין נבדל. שפחון מעלה את הכדור. הכדור מורחק על ידי הגנה של שעריים. זהו ממדו. רנקביץ' מנסה ללכת קדימה. כדור מסוכן שלו. כדור לטוויטו. צ'קול מקבל את הכדור בצד ימין. יכול לעלות אותו. כדור טוב לרנקביץ'. רנקביץ' מעלה את הכדור לתוך הרחבה. יש נבדל. קצת מתוששים בדקות האחרונות, בעיקר אמורים הדברים לגבי מכבי שעריים שממשיכה להיות מעט טובה יותר. לפני מספר דקות ראינו החמצה גדולה של אילון אלימלך בנגיחה לאחר הקבעה יוצאת מן הכלל של צ'קול. בכלל אני מסתכל על שעריים, הם משחקים עם שלושה בלמים, שני שחקנים בכנפיים, גם צ'קול וגם טוויטו, ובוא נגיד שמכבי שעריים היא הפחות גרועה עד עכשיו מבחינת שתי הקבוצות. ועדיין, אתה יודע, אני מסתכל על קר הדשא, יש כאן שחקנים שעשו משהו בכדורגל, מוסה, שפחון, אוסטווינד, גיל יצחק מדברים עליו כפוטנציאל, ופשוט האיכות לא נמצאת כאן, בוני. הנה ניסיון התקפה של מכבי שעריים, ניסיון הולכת קדימה, אבל שוב, מסירה לא מדויקת. עכשיו זהו אמירן שקלים, המגן השמאלי של רמת השרון, מאבד את הכדור, צ'אמה מדו. מסתובב פעם אחת, פעם שנייה, הוא כל כך לבד, מנסה ללכת על הקו, ובסופו של דבר יש עבירה, כדור חופשי, לזכות מכבי שעריים, ואני רואה כבר את רנקביץ' ליד הכדור, אילן רנקביץ' עושה המשחק של מכבי שעריים, כאשר השחקנים של אופיר חיים נעים. רנקביץ' מעלה את הכדור לתוך הרחבה. אוסטווינד מאבד את הכדור באזור המסוכן. גביש מנסה ללכת פנימה. רנקביץ', הכדור ימינה לצ'קול. מעלה את הכדור לתוך הרחבה, אלי מלך. הכדור אצל גיל יצחק ברחבה, מנסה לבעוט. ובסופו של דבר הכדור לקרן. ארבעים ושתיים דקות של כדורגל, אין שינוי בתוצאה, 0-0 קרן לשעריים, רנקביץ' מעלה את הכדור, אל קסלסי משמיט, הכדור בסופו של דבר החוצה.
אילון אלי מלך. בוטבול. הכדור ימינה לצ'קול. צ'קול מעלה את הכדור לתוך הרחבה. גיל יצחק מנסה להוריד בחזה. עדיין גיל יצחק מסתובב, יורה! איזו הצלה של גולן קסטאסי. מחמאות לביתה של גיל יצחק, להשתלטות ולמבצע. מחמאות גם לאל קסטאסי בין הקורות. כדור מפתיע ואיכשהו עם היד באינסטינקט הוא הודף את הכדור לקרן. רנקביץ' עם כדור הקרן מצד שמאל עם רגל ימין. כדור הקרן עולה בתוך הרחבה וצ'אם עמדו מפספס אותו. עוד שלוש שנים הוא מקבץ נדבות בישנה. רעננה. מה? זה לא רחפן. כדור עומק טוב לעבר גיל יצחק. מנסה לעבור, לא מצליח. מוסה מרחיק. מוניס. רנקביץ' מנסה לבעוט מרחוק. לא, צריך לשרוק. יופי של כדור של אוסטווינד. גיל יצחק, מוריד עם הראש טוב לממדו. שלושה נגד שלושה. הנה הכדור לגיל יצחק, מסתובב טוב, עדיין גיל יצחק, הכדור מורחק עד לטוויטו. טוויטו מעלה את הכדור לצד השני.
הנה הגבעה של שפחון. הכדור מורחק, חוזר ליוסי שפחון. אוסטווינד. כדור טוב למוסה בצד ימין, הנה הכדור, עולה שפחון, הוגח! אוסטווינד מעביר אגף לצד השני לקובי מוסה. שפחון מעלה את הכדור לצד השני. אין עבירה, אומר השופט אל קבץ. הכדור אצל גיל יצחק, מחפש את ממדו, חזק מדי. גביש, בן סימון, גיל יצחק, יופי של קטנה. בוטבול. אין עבירה, כדור של מכבי שעריים. זה מגיע לממדו. הנה ליפקה, מוציא את רמת השרון קדימה.
קובי מוסה עם הכדור. עדיין קובי מוסה מקבל טוב מאוד מאוסטווילד, מעלה אותו לצד השני. בוש בתוך הרחבה. הכדור מורחק. אמירן שקלים עם הכדור בצד שמאל. עדיין הכדור של אמירן שקלים, משאיר אותו למליקה בתוך הרחבה. ג'ו, איזו טעות של בן רב, והכדור בסופו של דבר לקרן. אמירן שקלים כמעט והצליח לגנוב לו את הכדור. בוני, אצלנו כדור קרן לזכותה של רמת השרון 0-0, אוסטווינד עם כדור הקרן, הכדור עדיין בתוך הרחבה, עוד לא הורחק, עכשיו בידיים של בן רב, שינוי אחד בהרכב של רמת השרון, עם פתיחת המחצית השנייה, יצא גיא בדש, נכנס בוש, שחקן הרכש הרומני, ומבחינת יחסי הכוחות, עדיין שעריים ממשיכה להיות מעט טובה יותר, נזכיר שוב, ראינו חצי ראשון רע מאוד מבחינת שתי הקבוצות, שעריים הייתה פחות גרועה, הכדור עכשיו של רמת השרון, היא מנסה לצאת קדימה, אבל היא כל כך לא מדויקת. והכדור של גביש, אחד משלושת הבלמים של מכבי שעריים, שעלתה למחצית השנייה כפי שהיא סיימה את המחצית הראשונה מבחינת ה-11. הכדור חוץ, זהו צ'קול, שחקן הכנף בצד ימין, מחפש חבר לקבוצה, מוצא את בוטבול. הכדור הולך שמאלה, עד למוניס. עדיין מוניס עם הכדור. משאיר אותו עכשיו בצד ימין לבן סימון, הקפטן של מכבי שעריים. רנקביץ' מנסה לעבור, עובר טוב, כדור, ניסיון כדור שלו בין שניים לצ'קול, הכדור לא טוב, הכדור עכשיו של רמת השרון וזהו מליקה. מה אומר השופט אלקבץ? אין חסימה, אין עבירה. הכדור... רגע, בוני, מצב טוב. אבל בסופו של דבר, צ'אם עמדו. מוותר על ההזדמנות הפנטסטית הזאת, הכדור הגיע אליו בצורה טובה, אבל... שם עמדו, מורידים הראש טוב לגיל יצחק. ליפקה מחפש את בוש, אבל מוצא את מליקה. הכדור של רוי מליקה, בתוך הרחבה, עדיין מליקה, מנסה לפרגן. אלי מלך, צ'קול, רנקביץ'. אוסטווינד. בוש, אוסטווינד, שבחון, אוסטווינד, יכול לבעוט מרחוק, זה מה שהוא עושה.
לורנציו בוש. שתיים אפס להפועל פתח תקווה. אחד אפס לראשון. כן, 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 יוצא רוי מליקה, תכף נראה מי נכנס. 29, רון אשכנזי. חמישים ושמונה דקות של כדורגל, 0-0 בנס ציון, הכדור חופשי לזכותה של מכבי שעריים. טוויטו ליד הכדור. כדור חופשי למכבי שעריים, טוויטו ליד הכדורגל שמאל, מעלה את הכדור לתוך הרחבה. שוב אילון אלי מלך. יופי של כדור של רנקביץ' לאילון אלי מלך. מה עושה אילון אלי מלך? מחפש בכדור את צ'אם עמדו. אצלנו עדיין 0-0, הכדור של מכבי שעריים בניסיון לצאת להתקפה, זהו צ'קול בצד ימין נלחץ על ידי בוש הרומני של רמת השרון, מצליח לחלץ את הכדור, חילוף נוסף בשורות רמת השרון, יצא רוי מליקה, נכנס רון אשכנזי, ואנחנו עם ההתקפה הזו של מכבי שעריים שמתחילה מאחור, מהבלמים, זהו עודד גביש. אתה רוצה את האמת? שתיהן לא קרובות. שתיהן לא קרובות בדקות האלה. שתיהן לא קרובות. הנה כדור טועה בסופו של דבר שמגיע לצ'אם עמדו. גיל יצחק איתו. אוסטווינד משאיר את הכדור לשקלים אחורה, בא לקבל, זהו ליפקה, שוב אוסטווינד, יאללה
בוטבול יוצא, אבל מי זה נכנס? אייל דנין, אני חושב, 22. מוסה, כדור טוב לאשכנזי, מנסה לבעוט פעם אחת. עכשיו זהו אמירן שקלים. אוסטווינד. מאיו. סולומון. מוסה. שבחון. גיל יצחק, שולח קדימה את שם ממדו. התקפה טובה של שעריים. מה עושה ממדו? מעלה את הכדור לצד השני. והכדור לקרן. יש עבירה. נכון. אין היגיון. קובי מוסה עם הכדור, מצרף מאחור את סולומון. קובי מוסה יכול לעלות את הכדור, הרבה לבנים בתוך הרחבה, מוסה מעלה את הכדור. יציאה לא טובה של בן רעב. לורנציו בוש. הכדור של צ'קול. חילופי מסירות. הנה דנין שנכנס לפני דקה אחת. קרן לזכותה של מכבי שעריים. כדור קרן לזכותה של מכבי שעריים. טוויטו ליד הכדור. טוויטו ליד הכדור, כדור קרן שעולה. עולה טוב, מורחק פעם אחת. רנקביץ' מעלה את הכדור בפעם השנייה. הנה היציאה של רמת השרון קדימה, וזהו שפחון, משאיר את הכדור לאשכנזי, מצב טוב, מכשיר את הכדור עכשיו למוסה, לא מספיק טוב. שפחון, אוסטווינד, מאבד את הכדור.
עבירה על גיל יצחק. הנה היציאה של רמת השרון קדימה, עם אור אוסטווינד, מחפש את שפחון, מוצא אותו. שפחון צריך להיות 35. מה, יותר? 33. הנה שפחון. שולח את הכדור לאשכנזי. אייל דנין יוצא טוב עם הכדור. גיל יצחק. מעמדו. כמה שפחון? 34? הנה יוסי שפחון. גביש. שולח בכדור ארוך את גיל יצחק. אילון אלימלך הולך קדימה. טוויטו בצד שמאל. שוב אלימלך. גיל יצחק. מקבל את הכדור. יכול לבעוט לשער גיל יצחק. זה מה שהוא עושה! קרן! נתן לו קטנה, כן. כדור קרן לזכותה של מכבי שעריים מצד ימין עם רגל שמאל, זהו טוויטו. מעלה את הכדור, הכדור מורחק. רנקביץ', שוב טוויטו, שוב הכדור מורחק. אין נבדל. הכדור אצל אייל דנין. יש נגיעת יד ויש כדור עונשין מ-11 מטרים. כדור עונשין מ-11 מטרים. לזכותה של מכבי שעריים. הנה דנין. הכדור פוגש את היד של קובי מוסה. כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של מכבי שעריים. לאחר נגיעת יד בתוך הרחבה, מהלך של דנין המחליף. הנה אתם רואים את זה בריפליי. הכדור שלו פוגש את היד של קובי מוסה. אני לא סגור על הפנדל הזה. אלקבץ קרוב. לא צריך אפילו מאית שנייה מראה על הנקודה הלבנה. ומכבי שעריים יכול...
יכולה לעלות על הלוח. אמרנו, היא הייתה פחות גרועה, או אם תרצו, יותר טובה. ועכשיו זהו צ'אמה מדו הסנגלי מול אלקסלאסי. שחקני רמת השרון התווכחו עם השופט המרכזי אלקבץ, אבל הוא היה קרוב, נחוש, שרק במהירות. ועכשיו אנחנו עם כדור העונשין הזה, עם הפנדל הזה, לזכותה של מכבי שעריים. צ'אמה מדו, אקס הפועל רעננה מול אלקסלאסי, פנימה! 1-0 מכבי שעריים. תראו את ממדו, הוא לא חוגג, כי באמת יש לו משחק לא טוב, גם הקהל כאן לא ממש מחבב אותו בלשון המעטה, אבל זה כבר היסטוריה. מכבי שעריים עולה על הלוח. בכל מקרה, מכבי שעריים צריך לומר, די בצדק עולה על הלוח. 1-0 שם עמדו מהנקודה הלבנה. ואנחנו נראה, הנה גם כרטיס צהוב עכשיו לקובי מוסה על דיבורים, על מילים מיותרות, לא משלים עם הפנדל הזה שנפסק לחובתו, לחובת הקבוצה שלו. בכל מקרה, מכבי שעריים 1, צ'אמה מדו 1, רמת השרון 0, ויש לנו עוד לא מעט זמן. הנה צ'אמה מדו, כובש השער, משאיר את הכדור לגיל יצחק, גיל יצחק עובר, וגיל יצחק! איזו הצלה של אלקסלאסי! הצלה גדולה של אלקסלאסי, מעמדו את יצחק. עכשיו גם כרטיס צהוב לחובתו של מאיו הבלם. אבל אלקסלאסי שומר את רמת השרון במשחק עם הצלה הירואית. טוויטו עם כדור הקרן, זכותה של שעריים. כדור הקרן עולה! עדיין בתוך הרחבה, 2-0! אין שער! יש נגיעת יד. הייתה נגיעת יד של שחקן התקפה של שעריים, השער של דני נפסל. אני חושב שהחלטה טובה של השופט אלקבץ. כן, יש נגיעת יד של צ'קול. של ממדו. לורנציו בוש. אוסטווינד. אוסטווינד. הכדור של מכבי שעריים, שניים מול שניים, זהו גיל יצחק.
עדיין גיל יצחק הולך קדימה, חודר לרחבה, מולו שקלים, קרן. ליפקה יוצא. אבו חצרה. ושמונה דקות של כדורגל, טוויטו עם כדור הקרן לשערה, עם כדור הקרן עולה טוב, עדיין בתוך הרחבה, יש עבירה. הנה היציאה של שעריים קדימה, זהו אייל דנין, משאיר את הכדור לרנקביץ', בא עם הפנים, מחפש את גיל יצחק, לא מספיק טוב, עכשיו זהו בוש, הרומני של רמת השרון. אבו חצרה שנכנס כמחליף, עדיין אבו חצרה! יוסי שפחון, יופי של אחד על אחד, עדיין שפחון, מנסה לבעוט.
אבו חצרה עם הכדור, משאיר אותו לאוסטווינד. מצד ימין זהו שפחון. עדיין שפחון עם הכדור, מעלה אותו לצד השני, ניסיון נגיחה. אין לו כלום. אמרו לך את מי הם רוצים בסוף? בטח את... אני לא יודע אם זה סטנדי, רשמה לי אוריה אחת. מי? עשה משחק מעניין. הלאה, כדוגמן. מה קורה נשמה? מה איתך? כן? בפנסיה. מה איתך? איפה? נו, ועכשיו מה? הכל בסדר? דרור מילר, האגדי. אוסטווינד, משאיר את הכדור לשקלים. שקלים, מעלה את הכדור. שפחון. מעביר לרגל ימין, מעלה את הכדור שפחון, הכדור מורחק. רמת השרון לוחצת, זהו סולומון. יוסי שפחון מעלה את הכדור לתוך הרחבה, הנה הזדמנות! ובוש נוגח החוצה! כן? באמת? לא, למה? הראשונה מוקלטת, ניסה מוקלטת, והמאמן השני סינג. יש עבירה. יש עבירה לזכות רמת השרון. מוקלט ומסינג, כי אני רק... אוקיי. מה, מוקלט כאילו? שאלת הסינג, איך להתחיל? כאילו, אני עם חיים שבו מאמן רמת שרון.
אוקיי. אור רוסטווינד ליד הכדור, 25 מטרים. כדור טוב לבועט ברגל שמאל. 88 דקות של כדורגל. אוסטווינד, יש לו רגל שמאל טובה. מסובב, פנימה! אור רוסטווינד, 1-1! איזה ביצוע מלוטש! כמעט דקה 90, אוסטווינד עם רגל שמאל, בן רב נכנע, 1-1. נכון, מפושה. מג'ורדן פושה, בינתיים אנחנו עם כדור חופשי לזכותה של שעריים. זהו רנקביץ', מעלה את הכדור לתוך הרחבה. בינתיים רמת השרון מצליחה לחלץ והיא תנסה לצאת קדימה. אבל שוב רנקביץ' מרחיק את הכדור. אני חייב להגיד בוני, שעריים משער היתרון של ממדו מהנקודה הלבנה, בזבזה זמן ונשכבה על קר הדשא ומבחינתה עשתה הכל כדי לקחת שלוש נקודות, אבל בסופו של דבר היא שילמה מחיר יקר, ואני מסכים איתך, תגובה מאוד מאוחרת של בן רב. איזה מאמן הם רוצים מוקלט ואיזה זה, אתה לא יודע? תשאל אותה אם יש שינוי. להרגשה זה לא יגמר ככה. עוד לא הייתה, לפי מה שראיתי.
סולומון הולך קדימה, כדור עומק טוב, עדיין בתוך הרחבה אבו חצרה, כדור קרן, גול, תיקן, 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 כדור חמש. לא יודעים מה יש לו. אנחנו עמוק בתוך תוספת הזמן, אין שינוי בתוצאה אחת אחת, אבל רמת השרון מחפשת בדקות האחרונות את שער הניצחון. הכדור עכשיו לתוך הרחבה, ניסיון של אשכנזי להוריד אותו, בסופו של דבר הכדור בידיים של בן רעב. כדור שוער גבוה לחלק המגרש של רמת השרון, מנסה שם צ'אמה מדוע, אבל טועף ותיק מנוסה ראשון. עכשיו עם הכדור זהו אוסטווינד, כובש שער השוויון, כדור עומק גדול שלו, אין נבדל, הכדור של אשכנזי בצד ימין. אבל הוא משתלט כל כך רע על הכדור, והכדור בידיים של בן רב. שעריים אולי להתקפה האחרונה שלה במשחק, הוליכה כאן 1-0, וספגה שער שוויון מהרגליים של אור אוסטווינד בכדור חופשי, והנה שריקת הסיום, 1-1 בוני בקרב התחתית הזה.